ההתיישבות השני, ואני רוצה לספר לכם סיפור. תראו לי יישוב אחד בארץ הזו, ב30 שנים האחרונות, שקם בלי שיש תנועה מיישבת מאחוריו. בלי שאו זמביש, או החטיבה להתיישבות, או הסוכנות היהודית, או משרד השיכון, שלח לשם את הקרוונים ואת הגנרטורים ואת מיכלי המים. יישוב אחד כזה שקם. לא תמצאו. אתם יודעים מתי הוא קם? ב-11 לאוגוסט. אתם יודעים איפה הוא קם? בנגב, גרעין הראל. חבורה של חבר'ה צעירים שמזה 7 שנים מקיימים גרעין בבאר שבע אצלך, אדוני, חברי וידידי היקר, מרגי, שעיריית באר שבע תומכת בהם, מעודדת אותם, מחזיקה. הם פנו למועצה האזורית רמת הנגב בבקשה להתקבל לאחד היישובים או לאפשר להם להקים יישוב. 7 שנים. לא אישרו להם. מה הם עשו, אתם יודעים? כל בחור צעיר שם, דרך אגב, ומשחירים את פניהם ברבים, מדברים על קאט, ולי חבל לי מאוד שיושב ראש הכנסת, סליחה, אני לא חלילה בלי להעמיד בכבודך, לא נמצא פה, אבל שמעתי שהוא אמור לתת את פרס יושב ראש, כך קראתי בעיתון, לא יודע אם זה נכון, לתנועה נגד כתות. לתנועה הזו שמתנגדת לכתות. משחירים את פניהם, הילדים האלה, הבחור שהוא מייצג את הגרעין, זה קצין ביחידה 8200, כתב כבר 2 ספרים, בחור שעוסק בפעילות חברתית. הבחורה שנמצאת איתו, תקשיבו טוב, היא כבר עוסקת 10 שנים מאז שחרורה מהצבא, בהדרכה, בחניכה, בהוראה. אני לא מבין בזה, אבל היא בפרויקט, במסלול אופקים למורים מצטיינים, שאני מבין שמתקבלים לשם במשורה. ולפני חצי שנה קראו לה המנהלים שלה בשדה בוקר ואמרו לה, לכי מפה. מורה שנמצאת במסלול מצטיין. 2 חבר'ה. אחת מחנכת שעבדה, בחורה שעבדה ולימדה אנגלית, מורה לאנגלית, לימדה שנה בבית ספר האנתרופוסופי בבאר שבע. שניהם התקבלו לעבודה במצפה רמון. הם עלו ב-11 לחודש על הקרקע, קראו להם 5 ימים אחרי זה, פיטרו אותם עוד לפני שהתחילו לעבוד. רבותיי, אופיר, ידידי סגן השר, אני אגיד את זה ביידיש בשביל שכולם יבינו, התחרפנתם, תתעוררו. לא היה מפעל התיישבותי כזה ב30 שנים האחרונות, שאנשים באים ואומרים, אני לוקח מכספי, אנשים שם, בני 30 עם ילדים, עם תינוקות, לקחו הלוואות פרטיות ועלו, והקורט אמור לעלות עליהם, מפטרים אותם ממקומות עבודה ברדיפה, בציד מכשפות מטורף, שלצערי הרב, אני ממש מצטער, אבל באמת חברי הטוב, שיש לי את מלוא הערכה אליו, אני לא יודע מדוע הוא נוהג כך, ראש המועצה שם שמוליק ריפמן, לא מבין. משטרת דעות? במה אנחנו עוסקים? וכל זה, אני מספר לכם, למה? אני אגיד לכם למה. 5 שנים, מרגי, אתה מכיר את זה, התעסקתי עם חוות הבודדים. כמה אנשים גרים בחוות הבודדים? הרי זה לא פרויקט אלקטורלי, בסדר? כמה? 50, 60, 70? 5 שנים אנחנו מתעסקים עם זה, נלחמים בכל המערכות, מחוקקים חוק. לפני שבועיים, ברוך השם, גמרו לאשר 21 חוות מתוכם. זה פלוס מינוס 50 איש. פלוס מינוס, הגרעין הזה, זה עוד 60-70 איש.
חבר'ה, זה מה שישבו ב5 שנים האחרונות. תגידו, אתם מבינים? אתם מבינים את סדר העדיפות? תגידו, כמה יישובים יוכרזו בשנה הבאה, יישובים בדואים חדשים? מישהו מכם מסוגל לעצור את זה ב14? אתם מבינים מה זה סדר עדיפות? מה אנחנו עושים? אני מבקש בקשה אישית, בכל לשון של בקשה. אופיר, אני חושב שאם יש דבר אחד שצריך לעשות, קודם כל, אני מבקש, אם אתה מוכן, לטפל מול שר החינוך, בכך שיבדקו את הפיטורים של האנשים האלה לאלתר, ויפסיקו את ציד המחשבות, יחזירו אותם. דבר שני, שייכנסו לאיזשהו מסלול הסדרה. אני לא בעד הפרות חוק. ודבר שלישי, אתם יודעים, זה בין אדם לחברו. אנחנו חייבים את זה לנוער הזה. והדבר השלישי והאחרון זה שבאמת תהיה שנה טובה לכולנו, ושתרגישו טוב.